פעם, קבוצה של אלופים, ספורטאים, אצנים ומתחרים מצטיינים, יצאו יחד לסיור מודרך במוזיאון מפורסם. הם עברו בין יצירות אומנות גדולות, פסלים מרשימים וצילומים נדירים, אבל אז הם נעצרו מול ציור אחד מיוחד. על הקיר היה תלוי ציור דרמטי, שולחן שחמט. מצד אחד, השטן, חיוך ערמומי על פניו, עיניו נוצצות מניצחון. מולו, אדם צעיר, ראשו בין ידיו, פניו שקועות בתבוסה, מלאות ייאוש. ומעל הכל, מלאך עומד מאחור, כמו עד אילם למחזה שמתגולל. שם הציור היה כתוב מתחתיו, שחמט, רמז ברור שהמשחק נגמר, השטן ניצח. המדריך המשיך להסביר והקבוצה עברה לתמונה הבאה. כולם חוץ מאחד. אחד המשתתפים נותר נטוע מול הציור, לא זז. עמד שם בדממה ארוכה, מתבונן בלוח כאילו הוא חלק מהמשחק עצמו. המדריך שם לב שהאדם מהקבוצה חסר, אז הוא חזר לאחור ומצא אותו עומד ובוהה בתמונה. הוא ניגש אליו ושאל, הכל בסדר? מה תפס אותך דווקא כאן? האיש הסתובב לאט ואמר בשקט, אני לא סתם מטייל רגיל, אני אלוף העולם בשחמט, ואני רואה דברים שאחרים לא רואים. המדריך הביט בו בסקרנות. מה זאת אומרת? האלוף הצביע על הלוח שבתמונה ואמר, נראה לי שצריך לשנות את השם של התמונה, או לשנות את התמונה עצמה. המדריך נראה מבולבל, אבל האדם נראה שבור, והשטן חוגג. ברור שהמשחק נגמר. האלוף חייך חיוך קטן ואמר, זה אולי מה שנראה ממבט ראשון. אני בחנתי כל כלי על הלוח, והמלך של האיש עדיין יכול לזוז. יש למלך מהלך אחד אחרון, מהלך שיכול להפוך את כל המשחק. אם זה היה משחק אמיתי, לא השטן היה מנצח, אלא האדם. המדריך נשאר בפה פעור. וכאן מגיע המסר האמיתי מאחורי הסיפור. לפעמים בחיים אנחנו מרגישים בדיוק כמו האיש שבתמונה. המצב נראה אבוד, הרוע השמח, התקווה נחבאת. בני אדם מרימים ידיים כי הם רואים רק תבוסה. אבל מה שהם לא רואים, זה שלמלך מלכי המלכים, לקדוש ברוך הוא, תמיד נשאר המהלך האחרון. גם כשהכל נראה סגור, גם כשהעתיד נראה חסום, גם כשמרגישים שמישהו שם כבר הכריז שחמט על החיים שלנו. אלוהים עוד לא שיחק את המהלך הסופי שלו. אז בפעם הבאה שהחיים לוחשים לך, זה נגמר. תזכור, למלך יש עוד מהלך.